היוזמה למעשה הייתה יוזמה שהתחילה בדף שנקרא נשים אומרות חלאס, והדף הזה התחיל לאחר רצח ארבעת הנערים לפני לא מעט חודשים בהרגשה שלנו, אבל זה אירוע קשה שקרה לא כל כך מזמן. והרגשנו שיש צורך להשמיע את הקול שלנו. הגעתי ליוזמה הזאת בעצם דרך הפייסבוק, מתוך הדיונים בקבוצה שצמחה במהלך הקיץ, קבוצה שנקראת נשים אומרות חלאס. ובתוך הקבוצה הזאת שמעתי על היוזמה של סריגת הטלאים והרצון לחבר את זה למעין מיצג של סמיכת טלאים ענקית, וזה מאוד מאוד ריגש אותי וחבר לי לדברים שמעניינים אותי ומעסיקים אותי. ולאט לאט נסחפתי יותר ויותר פנימה עד שזה הפך להיות הדבר המרכזי שעשיתי בשבועות האחרונים. מסורת של נשים משכבר הימים שמעבירות מסרים אקטיביסטיים באמצעות טלאים. אני מאוד אוהב לסרוג, לדעתי זה חשוב כל העניין הזה, גם לדרום, לעצוף על יישובי הדרום, וגם בעצם לחבר ביחד את כל הטלאים. אז החלטתי לבוא. תחילתה של דרך נקרא יצירה של התקרבות של נשים שונות אחת מהשנייה, אבל שמתחברות ביחד עם יצירת עתיד טוב יותר וטלאים של שלום. והתחלנו להיפגש בקבוצות. אנשים, גם נשים בבית עשו, חלק גדול לא ידעו קודם לסרוג ולמדו לסרוג. אני מודה שאני לכבוד זה למדתי לסרוג, עשיתי הרבה מאוד שעות. הטלאים שלנו מאוד מאוד שונים אחד מהשני, מפני שאנחנו מאוד שונות, ויש כאן טלאים שהם לא רק מהארץ.